שלום כולם, כאן מרום גיימינג, והיום אני הולך להראות לכם איך אני עושה מתח. ומתח זה חשוב לבריאות, פעם שהייתי ילד, בגיל 3, פעם ניסיתי לטפס, אבל כל שנייה לא הפעלתי, אז לא הצלחתי לעשות את זה, את המתח. אז אמרתי לעצמי, מרום, אולי אתה חייב לעשות יותר תנופה. ואז ניסיתי עד שהצלחתי. וזה ממש כיף עכשיו לעשות מתח. ורוצים לראות איך אני גמיש?